בארמנותייך. יהי שלום בחלף שלווה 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 בארמנותייך. תמשיכו לשיר ולנגן. יהי מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו והרי אלוהינו מן הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה והיבשה באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויתרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור וינצור את כל השבויים והנעדרים בתוך שאר אחינו בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ויוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק, ומצוקותיהם יושיעם וישבם מהרה לחיק משפחותיהם. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה, ונאמר אמן.